יש סגולה מופלאה של החידה הקדוש, שממש כל שנה שומעים ממנה שאנשים עושים אותה ורואים ישועות. כתוב, רצוננו לעשות רצונך, אלא שאור שבעיסה מעכב. בגלל שפירור של חמץ זה עיכוב, אז הערב רבותיי אנחנו לוקחים 10 פתקים, פתק לכל פירור חמץ, בכל פתק אנחנו כותבים את כל העיכובים וכל החמצים וההחמצות שקיימים בחיים שלנו. לא שמות של אנשים חס ושלום. דברים שמעיקים עלינו ואנחנו רוצים להיפטר מהם. לדוגמה, הרווקות של הילד שלך, הילד עוד לא התחתן, חוסר השמחה, המינוס שלך בבנק, החרדות שלך, המציאות, החמצת המציאות בכיוון בחיים שלך, מראות לא טובים, כל מיני דברים ועיכובים. את הפתקים והפירורים אנחנו שורפים מחר בבוקר, ובשעת שריפת החמץ אנחנו משליחים את 10 הפתיתים האלה לתוך האש הגדולה של שריפת החמץ, ואנחנו מבקשים לבטל אותם. הקדוש ברוך הוא, תעשה שמה שהיה כאילו לא היה. זה רגע מאוד מאוד גבוה, שורפים אותם, מבטלים אותם, ובעזרת השם אנחנו נראה ישועות.